איזה יופי. איך הכתר? והסמלה? אתם לא צריכים, באמת אתם לא צריכים. אתה מדבר איתי על שלגיה כשגנב מסתובב וגונב לי את הסנדוויץ'? אני אפילו נראית קטנה. את נראית לגמרי לא רע. מה? מי אמר את זה? אני? מה זה אני? יש כאן מישהו מאחורי המראה. ראי! אני למראה. אני. ראי. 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 ראי, ראי. ראי. אז אתה זה ראי שעל הקיר. נכון. או שאני שוב מתעסקת בשטויות, נכון? שטויות? כן. את מתעסקת עכשיו באוצרות. אוצרות? כן. יש לי באמת אוצרות, תסתכל. לא, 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 לא. אני מתכוון לאוצרות שיש לך עמוק בפנים. לי? כן. לי אין אוצרות עמוק בפנים. בוודאי שיש לך. אתה בטוח? בוודאי. תני לי לספר לך על זה משהו. מה שרואים אצלי זה מה שיש, אף פעם לא פחות, גם לא יותר. רק מי שלהביט אינו חושש יודע שאף פעם אני לא משקר. או שלגיה הביטי בפנייך, אין זו דמותך שלך חושפת את סודה. שחור שערך, שפתייך אור עינייך, הזמן עבר ואת כבר לא ילדה. או שלגיה ניצן הפך לפרח, ואם לרגע זה נדמה כמו אשליה, תני עוד מבט ואנו נגלה לך. ראי, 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 כמה יפה את שלגיה. שעות, ימים, שנים, הזמן עובר, גדלים ומשתנים כל כך מהר. אני רואה הכל, אני תמיד יודע, ואני רק חוזר ואומר, בכל שינוי יש התרגשות ומתח, זה סוף של משהו וזוהי התחלה. הביטו בי והאמת תצא אז, בלי פחד ובאהבה גדולה. עמדו זקוף, חיוך על השפתיים, לכו עם השינוי, הניחו לא לעוף. דברים עוד ישתנו אך בינתיים, הרגישו איך אתם גדלים, הרגישו זאת בגוף. קבלו במחיאות כפיים סוערות את הנסיכה שלגיה. או שלגיה ניצן הפך לפרח, ואם לרגע זה נדמה כמו אשליה, תני עוד מבט ואנו נגלה לך. ראי, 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 כמה יפה את שלגיה. על השפתיים, לכו עם השינוי, הניחו לא לעוף. דברים עוד ישתנו אך בינתיים, הרגישו איך אתם גדלים, הרגישו
את פשוט יפהפייה, נסיכה. תודה רבה, ראי. תודה. שלגיה. כן? אל תשכחי. כן? כל אחד יכול להשתנות. נכון, אפילו אני. להתראות. תודה, ראי, להתראות.